יאללה חבר'ה, תחילת תנועה, 3 דקות עד היד. הנה כניסה מצד ימין, איפה המיצובישי? שתיים, חבר'ה, שתיים. הלאה, משטרה, נפתוח. לפי צו חיפוש על הבית, מבית משפט. בסדר, בחשד לסחר באמל"ח. יש נגדך צו מעצר. כן. אתה כרגע עצור, בחשד לסחר באמל"ח. אתה עצור על סחר, סחר בנשק, קשירת קשר לעשות פשע וכל מיני עילות. יש חסרות לשמור זכות השתיקה, יש חסרות לעורך דין. ועכשיו אתם לא חייבים להגיד שום דבר. כל דבר שאתם תגידו זה ישתמש בנגדכם בבית משפט. שמים, ירוק. היחידה המרכזית במחוז המרכז הפעילה במהלך השנה האחרונה סוכן סמוי בקרב ארגוני הפשיעה במגזר הערבי, בדגש בעיר כפר קאסם. במהלך הפעילות רכש הסוכן את אמונם של עשרות חשודים ורכש מהם כלי נשק וסמים במשקלים שונים. הבוקר, עם המעבר לחקירה גלויה, פשטו מאות שוטרים וביצעו מעצרים נרחבים של עשרות חשודים בגין החשדות המיוחסים להם. הללו יובאו לחקירה בשעות הקרובות ולאחר מכן יובאו לאחת מעצרם בבית המשפט בראשון לציון. במשטרת ישראל, על כל מערכיה, נעשית עבודה מאומצת על מנת למקד את הטיפול בעבירות האמל"ח והסמים, לבצע פעולות חשיפה, וזאת על מנת לצמצם את כל סוגיית התופעה הגוברת, גם של סמים וגם של אמל"ח בקרב המגזר הערבי. הטיפול בתופעות האלו הינו מבחינה משימה לאומית. יש צורך בשילוב זרועות של כלל הגופים הממשלתיים והביטחוניים למיגור התופעה, ולצד זאת, אנו עושים כל שביכולתנו על מנת לעוקרן מן השורש. אליכם, שוטרי הימ"ר היקרים, בפעילותכם זו התאפיינה במקצועיות, נחישות, יצירתיות ותחכום, סייעתם לשיפור כושר ההרתעה וחיזוק אמון הציבור במשטרת ישראל. בדרך זו, כל עבריין וכל מפר חוק יבין וירגיש את נחת זרוענו וידע מה הסיכויים שלו להתאפס, וידע כל אזרח כי על בתכונו האישי מופקדים האנשים הטובים ביותר. בהזדמנות הזאת אני רוצה להודות למפקד המחוז, למפקד הימ"ר, על ההובלה, המקצועיות והערכיות של המבצע. תראו, לקראת סיום, יש לנו את ההתפתחות הדמוגרפית, הכלכלית, הטכנולוגיה מחייבת אותנו להיות גמישים, מעודכנים, יצירתיים ובעלי תעוזה. ואת כל הדברים האלה אנחנו רואים פה הלכה למעשה מבחינת השילוביות והחיבור וניצול המשאבים ומיצוי והגעה לתוצאות כאלה. כל האתגרים שציינתי מחייבים אותנו בראייה של התמונה הכוללת, כשאנחנו מבינים שהמטרה העיקרית שלנו היא לשרת ולהגן. היום לפנות בוקר למעלה מ-30 עבריינים משפיעים, סוחרי אמל"ח וסמים, יעדים של מספר מחוזות במשטרת ישראל, התעוררו בזכותכם למציאות אחרת, לחלום רע שהם לא ציפו לו. בהפעלה הזאת הבאתם לידי ביטוי מרבי את מדיניות משטרת ישראל והמשרד לביטחון פנים בשנים האחרונות, ששמה את עבירות הנשק הבלתי חוקי בחברה הערבית במרכז הקשב הארגוני. יש במבצע 220 מלאכת מחשבת של מודיעין וחקירות,
אבל יותר מכל יש במבצע הזה שירות לציבור שומר החוק, לאזרח שרוצה לחיות בשקט. המסר שלנו הוא אחד, ידע כל עבריין העוסק בסחר באמל"ח או בסמים, שהוא אינו בטוח מפני ידה הארוכה של משטרת ישראל.